שלום לכם, ערב טוב, אני שמחה שהצטרפתם אליי לשעה של אקטואליה קצת אחרת. מיד, תוכנית המאה משווקת כתוכנית המדינית הטובה ביותר שהוצאה למדינת ישראל בשנים האחרונות. אנחנו נשמע על תוכנית שהיא קצת מחוץ לקופסה, שמציעה הקמת 7 אמירויות בשטחי יהודה ושומרון. את ההצעה מקדם דוקטור מרדכי קידר שיהיה איתנו, נשמע גם מה אומר על זה באסם עיד, פרשן פוליטי, איש מזרח ירושלים ויריחו. אנחנו נדבר איתם בהמשך. נדבר גם על הצעת חוק חדשה שמועד התיישנות תביעת ביטוח יוארך מ3 שנים ל7 שנים, מה שיאפשר לנו, התובעים את חברות הביטוח, הרבה יותר זכויות. נדבר גם על זה וגם על מחאת העובדים הסוציאליים, מחאה חשובה לא פחות ממחאת האומנים, אבל הם משום מה לא מקבלים כל כך חשיפה תקשורתית. הם יהיו איתנו בהמשך, יש לנו עוד כמה וכמה נושאים, אבל אנחנו פותחים בעניינים המדיניים. איתנו 3 כאן באולפן: ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים שלנו, שלום, ערב טוב. שלום לבאסם עיד, פרשן פוליטי, ברוך הבא. תודה. ואנחנו מיד נהיה גם עם דוקטור מרדכי קידר, עם התוכנית לאמירויות. ראשית, ברוך, בוא נדבר על מה שקורה בעזה. חמאס מודאגים, זה כותרת שאתה בעצם מביא לנו, חמאס מודאגים כיוון שקטר לא העבירה כספים דרך מדינת ישראל לחמאס. מה הסיבה בעצם? קטר עדיין לא העבירה את הסכום שהצטבר עד כדי 50 מיליון דולר בגלל הקורונה. וחמאס אכן מודאגים, משום שהכסף הזה הוא החמצן היחיד שיש היום לקרוב ל-120 אלף משפחות ברצועה, שמקבלות 100 דולר מדי חודש. אבל צריך לומר שאפילו גורם בוועדה הקטרית בעזה ששוחח איתנו היום מודה בפה מלא, ישראל לא היא אשמה בעיכוב הכספים. רגע, אז בוא קודם כל נסביר. קטר מעבירה דרכנו, את זה אנחנו כבר יודעים, ראינו את המזוודות של הכספים שמועברות. נכון. קטר כרגע לא עושה את זה מפני שהיא חוששת מתביעות בינלאומיות, שזה מאוד מעניין, זה איזשהו מנוף השפעה על קטר שלא להעביר כסף לחמאס. נכון מאוד. בחודשים האחרונים היו מספר תביעות בינלאומיות של בנקים ושל גורמים נוספים שמימנו גורמי טרור, והרי קטר מעבירה כסף לעזה, ואז היא מממנת את החמאס, שעדיין מוגדר בחלק גדול מהעולם כארגון טרור. וקטר מהאירוע הזה בדיוק היא חוששת. מה גם שבאחרונה הגיעו תלונות מגורמים בינלאומיים לקטרים על פשר העברת הכספים האלו לרצועת עזה. למעשה קטר רוצה תעודת יושר או המלצה ישראלית או כל פתרון אחר שאומר שאם הכסף יעבור לעזה, אנחנו הקטרים לא נהיה חשופים לאותם תביעות. הם יוכלו לקבל ממדינת ישראל תעודת יושר שכזה? הרי אנחנו לא יכולים לומר מבחינתנו זה אף רצוי שתעבירו כסף לחמאס. נכון, ייתכן שהקטרים מחפשים מנגנון אחר. כבר בימים האחרונים מדבר שליח האום על הצורך למצוא מכניזם אחר שיוודא שהכסף עובר, אבל שהקטרים לא נפגעים. בכל מקרה, מזה הקטרים מודאגים, ולכן הכסף לא עובר. יכול להיות שזה יגרום להם כלל לא להעביר את הכסף, או שהם ימצאו דרך אחרת? אם לא יימצא דרך, אני חושב שכל הגורמים, קטר, החמאס וישראל, יצטרכו למצוא פתרון אחר, משום שחמאס, ברור, היא השחקן שהמהלכים שלו הכי ברורים, חמאס לא תקבל מצב שבו הכסף לא עובר. אני מזכיר כאן, בדיוק במאי לפני שנה, כאשר השגריר הקטרי, מוחמד אל-עמאדי, מסיבות כלשהם נסע כביכול עם בן דודו ללונדון לטיפול רפואי ולא העביר את הכסף לעזה, החמאס ירתה מספר רקטות לעבר ישראל. אז זו הייתה תצוגת כוח. כלומר, הפכו אותנו לבני ערובה לכסף שיגיע מקטר. נכון, הקטרי אז נסע ללונדון משום שהיו להם אי אלו הבנות, אי הבנות עם המצרים לגבי סוגיית ההסדרה. והקטרים רצו להוכיח לכולם שאם הכסף שלנו לא עובר, אז כולם נפגעים. באסם, יש לחמאס דרך לייצר איזה שהם הכנסות פנימיות, או שברור שהם פשוט צריכים להישען על כסף שמגיע אליהם מקטר? תראי, גם החמאס וגם הרשות הפלסטינית הם בעצם שתי רשויות משותקות ללא עזרתה של מדינת ישראל. ואנחנו רואים שישראל לא העבירה את כספי המסים לרשות הפלסטינית בגדה. בגלל שהרשות סירבה. אז הם לא שילמו את המשכורות. ואז אם ישראל לא תרשה העברת הכסף הקטרי לחמאס, אז לפי דעתי שישראל עוד תסבול יותר ויותר מבלוני התבעירה
שהחמאס בעצם רואה בזה מין אור אדום כזה, שישראל בעצם יודעת בדיוק מה הכוונה. נכון, אבל מה שאומר ברוך, זה לא שישראל היא זו שתעמוד בין הכסף הקטרי לחמאס ולא תאפשר, אלא שקטר בעצמם חוששים מי להעביר את הכסף. והשאלה שלי, האם בכלל, הרי אנחנו, כשהיה את החלום של שרון ואנשי פורום החווה, שרק נצא מעזה ותוקם שם מדינה לתפארת, אני שואלת האם זה עדיין אפשרי, האם יכול לקום שם איזשהו שלטון שיקיים את עצמו ולא יצטרך כסף מבחוץ? בשום בני ואופן זה לא יקרה. כל עוד וישראל אין לה את האצבע או את היד בכל הסיפור הזה, אז שום דבר לא הולך להתפתח ברצועת עזה. ולכן החמאס בעצם מנסה יותר ויותר ללחוץ את ישראל יותר ויותר, על מנת שישראל בעצם היא שתוכל להרשות להתפתחות של העזתים והחמאסניקים ברצועת עזה. אוקיי, בואו נצרף לדיון המעניין הזה, דוקטור מרדכי קידר, המחלקה לערבית באוניברסיטת בר אילן, שלום. שלום שרה, שלום אח בסם, שלום ברוך. שלום, שלום קידר. שלום וברכה, מרדכי. אתה מקדם כבר הרבה מאוד זמן, ונדמה לי שהעלית ככה הילוך בתקופה האחרונה, רעיון חדש לפתרון אולי אפשרי לסכסוך, אם תרצה, הישראלי-פלסטיני, וזה לא ללכת לכיוון של מדינה פלסטינית, כפי שמציעה התוכנית המאה, אלא ללכת לבנייה של אמירויות, בדומה לאמירויות במפרץ, בתוך יהודה ושומרון, לקחת את הערים המרכזיות ולהפוך אותם לערים שיש להם שלטון פנימי. עצמי. שלטון עצמי. באיזה okay. אופן זה פותר בעיה שאנחנו רואים עכשיו, שכמו שאנחנו ראינו, גם חמאס לא מצליחים לשלוט בעזה, גם הרשות לא מצליחה לשלוט ביהודה ושומרון. מה זה בעצם מביא? מה הבשורה של הרעיון הזה? דבר ראשון, חמאס שולטים בעזה, פי אלף יותר טוב מאשר בשאר שולט בסוריה, בעיראק, או השלטון בתימן, או השלטון בלוב, ביחד. שום דבר, אל תדאגי להם, הם חיים בסדר גמור שם בחמאס. למה? כי הם יודעים איך להתעסק עם השבטים המקומיים, עם החמולות, השייר כמו שקוראים לזה, והם יודעים בדיוק איך לשלוט שם. מה שאני אומר, זה בכלל לא רעיון חדש. דווקא הרעיון החדש והלא פועל במזרח התיכון זה להקים מדינות. הנה תראי, שלחתי לכם את המפה של עיראק. זה מבט השבטים של עיראק. מי עם ראש נורמלי מקים מדינה אחת כזאת? הרי אין לה שום סיכוי לחיות, ואנחנו רואים היום מה קורה בעיראק, בגלל החלוקה הזאת לשבטים. גם תימן, אם תוכלו להראות, זה אותו צרה בדיוק. אין עם עיראקי, אין עם תימני. הכל זה שבטים וקבוצות אתניות ודתיות ועדתיות. והלאומיות נכשלה בהתנחלות בלבבות. אז היות שאין עם עיראקי ואין עם סורי, שעל זה כתבתי את הדוקטורט, גם אין עם פלסטיני, מכיוון שבת בחברון אין לה אופציה להתחתן עם בחור משכם. את יודעת למה? זה איזנניש טונזרר. את יודעת מה פירוש? זה בכל פלסטיני מי יודע. בדיוק. זה, הם לא משלנו, מוש מינה, אומרים את זה בערבית. ולכן גם לא יתגבש עם. וכל הרשות הפלסטינית... אבל אנחנו לא רואים, אבל זה לא מדויק שלא הצליחו ליצור מדינות ערביות. תראה למשל, מדינה כמו מרוקו. זו דוגמה למדינה שכן מצליחה להיות. גם שם יש צרות. גם שם יש צרות בין הברברים והערבים ובין השבטים ש... ובכל זאת יש שם קונסטרוקציה מדינית שעובדת. אז שוב, זה עובדת על הקצה. גם ירדן עדיין עובדת, אבל זה לא אומר שירדן זה מודל מצליח. המודל המצליח היחיד במזרח התיכון זה האמירויות של המפרץ, כי כל אחת מהן בנויה על שבט אחד דומיננטי. בקווייט זה אל סבח, בקטר זה אל ת'אני, באבו דאבי זה אל נהיין, אל פירוש משפחה. ולכן מה שצריך זה להעתיק את המודל העובד, לא את הנכשל, את המודל העובד שהוא מודל האמירויות, גם למקום הזה, ולהקים אמירות כן, ביריחו, בשביל שבט עריקת, ובסם יודע בדיוק למה אני מתכוון, ועוד אמירות ברמאללה בשביל הברגותי והבועין וטוויל, ועוד אמירות בחברון הערבית בשביל הג'אברי וקוואסמה ונאצ'ה ותמימי ואבו סננה. רגע, אז בוא ניקח את הדוגמה שנתת על חברון. אמרת חברון וסיפרת על חמישה שבטים, חמש חמולות. כן.
בחברון, גם הם יכולים לריב ביניהם. יש להם מחכמה השעירייה, זאת אומרת, בית דין שבטי, שפותר את כל... שמעת פעם המלחמה בתוך חברון בין השבטים? לא, מעולם זה לא היה. כי הם, כל פעם שיש בעיה, מתכנסים, מכנסים את הג'הה, אם זו בעיה גדולה, זו קבוצה גדולה של שכים, mm-hmm. לפתור את הבעיה בעודה בעריסה, mm-hmm. מה שנקרא פילמד. לא נתן לה להתפתח לנקמות דם וכו'. הם יודעים, את יודעת, היה לפני כמה זמן בבני נעים, היה בעיה של רצח. לא הלכו לא למשטרה הפלסטינית ולא לשופטים הפלסטינים, כלום. כינסו את הג'הה, זאת אומרת את הזקנים, פתרו את הבעיה תוך שעתיים. אוקיי, זה כמובן, דוקטור קידר, מצטרף לתחושה שאנחנו שומעים הרבה, כל מי שמסתובב בשטח יודע שיש מיוס מהרשות הפלסטינית, ותחושה שבעצם המנגנון גונב את הכסף של העם ושל האזרחים. ובוא נשמע עכשיו מה אומר בסמיד על הרעיון הזה. של האמירויות. של האמירויות. האם, למשל, ביריחו זה יכול לעבוד? עזה ויריחו תחילה, בוא נתחיל ביריחו תחילה. תשמעי, מכיוון שישראל בעריקת, שהזכיר אותו חברי קידר, שהוא בעצם יהיה ראש השבט של יריחו, למרות שהאיש הזה הוא במקור מאבודיס. Mm-hmm. הוא לא נולד בכלל ביריחו. Okay. הוא סתם גדל שם, ואז הוא הצליח להשתלט, ואכן האיש הזה הוא בעצם משמש כראש שבט שם. Mm-hmm. ברגע שיש סכסוך כלשהו, או רצח למשל בין חמולות, אז סאיב עריקאת הוא הראשון שנכנס לעסק הזה, mm-hmm. ובוטרים את זה בתשלומים של הרבה כספים, דרך mm-hmm. אגב. Mm-hmm. עכשיו, הם נעזרים בראשי שבטים, יותר מאשר נעזרים במפקדי משטרה או במערכת המשפט. ברגע שמתרחש איזשהו רצח בחברון, למשל, אז יושב ראש הרשות אבו מאזן בעצמו, מרים את הטלפון לי, שייך ג'אברי, ואומר לו, אנא בבקשה, בזה. תתערב ותפתור לי את הבעיה, מבלי להביא את הרוצח לדין. כלומר, וזה... אתה אומר שבכל מקרה מתנהל שלטון מקומי מאוד מאוד משמעותי. עכשיו אני שואלת אותך, מה עם השאיפה ללאומיות? מה עם הרצון הזה שאנחנו שומעים? הם חייבים דגל. הנה, אומר קידר, אין דבר כזה. אני חושב שאנשים... רגע, תן שנייה לבסנדד. אני חושב שאנשים הרבה יותר מעוניינים בסטטוס קוו שלהם, ולא בסטטוס קוו שמנסה לקבוע הרשות הפלסטינית. ולכן יש לנו הרבה בעיות היום בין השבטים האלה בכל מיני אזורים לבין מערכת הביטחון של הרשות הפלסטינית. ואנשים בעצם הרבה יותר נשענים, בוא נגיד, על השבטים שלהם מאשר על מערכות הביטחון הפלסטיניות. ברוך ידיד, הערה שלך לתוכנית. כמה הערות, בעיקר לדברים שאמר מרדכי. בוא נלך לעובדות. רק לפני 4-5 חודשים, כל ראשי החמולות בחברון התנגדו לאבו מאזן כאשר הוא חתם על אמנה בינלאומית שנקראת סידאו, שמעניקה זכויות שוות לנשים. אמרו לו ראשי המשפחות, אתה תתייעץ איתנו קודם, לפני שאתה מדבר עם האנשי הפרוזדורים באירופה, משום שזה מנוגד לחוק השבטי. זה אחד. שתיים, לפני שנתיים, 1,200,000 איש, חלקם מחברון, חלקם המקבילה בגדה השנייה, קרי ירדן, חתמו על אמנה חברתית, אמנת השבטים, שאומרת שאנחנו, הזיקה בינינו היא זיקה חמולתית לפני שהיא זיקה לרשות הפלסטינית. מאוד מעניין, אני מניח שמרדכי מכיר. דבר חשוב נוסף, גם בחברון, גם בירושלים, החיים המקומיים מתנהלים על ידי ראשי החמולות, בטח ובטח לא על ידי הרשות הפלסטינית. אוקיי. אז עכשיו אני רוצה לשאול אותך, דוקטור קידר, אני מניחה שניסית להביא את זה לפתחם של קובעי המדיניות כאן בישראל, ואני שומעת שכבר בשטח אתה מקבל תמיכה מסוימת. מה אומרים לך? למשל, נתניהו מכיר את התוכנית הזאת? הגיב אליה? אינני יודע, מכיוון שעד נתניהו לא הצלחתי להגיע. שרים בממשלה של מהליכוד פנו אליי ביוזמתם, לשמוע על הדבר הזה, כבר לפני שנים. אבל איפה הבעיה? נתניהו עומד צד אחד עם האמריקאים, צד אחד עם האירופאים, צד אחד פה עם השמאל הישראלי והתקשורת הישראלית, והוא לא רוצה להילחם כנגד כל אותם כוחות, גם אם מדובר במשהו שהוא הדבר האמיתי שעובד. תן לך דוגמה נורא פשוטה. לפני כחודש התפרסם מאמר בעיתון מדעי פלסטיני בשם דירסת פלסטיניה. כותב את זה חוקר מאוניברסיטת ביר זד בשם משור אל-בטרן. והוא אומר, הוא כותב מאמר תחת הכותרת, הרשות והעשאר, זאת אומרת השבטים,
מי שולט במי מבחינה חברתית. כל המאמר הוא מוכיח שהחברה הפלסטינית היא כולה שבטית, והשבטים יש להם נוכחות ועוצמה הרבה יותר מאשר הרשות. ובסוף הוא אומר שאו שאנחנו נהפוך לחברה אזרחית, זאת אומרת, נמחק את כל השבטים, או שהפתרון היחיד הוא הפתרון של דוקטור מרדכי קדר, האמירויות הפלסטיניות. עכשיו תשימי לב, שרה, החברה הפלסטינית תהפוך לחברה אזרחית בלי שבטים, כשתל אביב תהפוך למוסלמית. אני תשמע, כן. אבל השאלה היא האם זה יכול לעבור. כבר היום כשהם מקבלים הצעה למדינה פלסטינית שלא בדיוק תואמת את מה שהם... מכיוון שהמדינה לא לגיטימית. אוקיי. הם רוצים את השבט. הם לא רוצים את המדינה כמדינה. השאלה האם הגורמים שמציסים את החברה הפלסטינית יוכלו גם להגיד, הנה זאת הצעה טובה, או שהחלום על זה, על מדינה, ככל המדינות, יישאר שם תמיד. אז ככה. את צריכה להבין. יש בערבית פתגם שאומר, מי שאימא שלי תתחתן איתו, אני אקרא לו אבא. אפילו שהוא לא אבא שלי. רגע, איך אומרים את זה בערבית? כן, ג'וז אימי הוא עמי. אוקיי. מה זה אומר? מי שיש לו את הכוח, אז אני מקבל אותו, כי אין לי ברירה, בדנה נעיש, צריך לחיות. אנחנו מה עשינו? לקחנו כנופיה של פושעים, הבאנו אותם תחת הנהגה של צ'ה גווארה הפלסטיני, יאסר ערפאת, נתנו לו את הכסף, נתנו לו את זה, כדי שיטפל בחמאס ובג'יהאד, בלי בגז ובלי בצלם. אוקיי, אז הם אומרים, אין ברירה, צריך ללכת אחרי הרשות, כי הם מביאים את הכסף, ושם יש את הזקים. אם אנחנו נסלק את הרשעות הפלסטינית הזאת, שאנחנו הבאנו מתוניסיה, כולם יבינו פה מי בעל הבית, והלכו אחרי השייך. אבל עכשיו הם פוחדים, ובצדק, גם השייכים פוחדים. ולכן את יכולה למצוא אפילו מקומות שבהם השייכים עושים ביעה, זאת אומרת, הצבעת אמונים, הבעת אמונים לרשות, כי אין להם ברירה. אם לא יעשו את זה, אז ישחטו אותם. בסה, מה אתה אומר? איך אפשר... אתה, אני מבינה בעד התוכנית הזו שמציג דוקטור קידר. זה על בניו נראה שזה בעצם התוכנית שיכול להיות שהיא באמת תעבוד מצוין. אם במידה והרשות הפלסטינית בעצם תאפשר לתושבים הפלסטינאים לבוא ולהביע אמון בתוכנית הזאת, אבל מצד שני, הרשות לא רוצה לראות בראשי השבטים האלה כמתחרים לשלטון העתידי של הפלסטינאים. ולכן אין מישהו שיוכל לעמוד על רגליו היום ויתחיל לצעוק כן לשבטים ולא לרשות הפלסטינית. אפשר לעשות איזשהו סקר בלתי תלוי היום ברשות, או שזה יהיה... זה קצת מאוד קשה, בעיקר באזורים שהם בשליטת הרשות הפלסטינית. מאוד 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 קשה לבצע איזשהו סקר בעניין הזה. אני יודעת שגם אנשים שמבקשים להגיע לדיונים כלשהם, אפילו לשיח אזרחי מול יהודים, הרבה פעמים מפחדים שיגידו מי הם, מפחדים להראות תמונות שלהם בשיח לפני שהשירותי המודיעין של הרשות הפלסטינית. הרשות הפלסטינית מאיימת בעצם. כל מי שמתנגד לקיומה או לאנשיה של הרשות הפלסטינית, בעצם הלכה עליו, והוא לא יוכל לחיות איתם. אתה חושש למשל כשאת יושבת באולפן? אני כבר התפרסמתי די הרבה בעולם, ונעצרתי על ידי יאסר ערפאת ב-96, וזה בעצם היום שימש לי איזשהו הגנה, בוא נקרא לזה, מפני הרשות הפלסטינית. כן, דוקטור קידר. שרה, לפני שנה בדיוק, ג'ארד קושנר עשה את הוועידה במנאמה, בבחריין, בשביל לחשוף את הפרק הכלכלי של עסקת המאה. כן. הרשות החרימה את זה, אבל אשרף ג'אברי, היום הצ'יף של חברון, נסע לשם עם אנשי עסקים, כי לא אכפת לו הרשות, הוא רוצה את חברון. הוא מדבר של חברון. הוא חזר וסבל לא מעט מהרשות, עד שאמרו לרשות, רמזו לה, תעזבו אותו במנוחה. כן. אבל... טוב, בסם בעצמו חשף לא פעם על הפרות זכויות אדם, כן, של פלסטינים שהתנגדו לרשות, נכון, עם תיאורים ממש מזעזעים. וזה ממשיך מבלי לעניין אף אחד, כן, בעולם. כן, אנחנו צריכים לסכם את הדיון הזה. עוד הערה או שתיים, הרשות הפלסטינית ערה לכוח של החמולות, וכאשר היא הגיעה לכאן, היא יסדה את המנהלת לחמולות, מתוך כוונה להלאים את השליטה בחמולות, אז היום דבר שכפוף למשרד הפנים. שתיים, דיבר מרדכי על הבעיה, על הנאמנות לשליט. נדמה שאמרתי לך את זה כאן באולפן, מזה שבועיים שבניו של אבו מאזן מנסים להביא ראשי שבטים, בעיקר באזור צפון השומרון ורמלה, לשבועת נאמונים לאבו מאזן על רקע הירידה במעמדו. דבר נוסף,
אני זוכר שכאשר הרשות הגיעה לכאן 94, בעיקר בדרום הר חברון, שזה ההארדקור של החמולות בחברה הפלסטינית, יצאו נגד ההנהגה הלא טבעית, ולא פלא שדווקא בחברון החמולות הן הכי הרבה לעומתיות סביב אבו מאזן. אל מול הרשות. לחלוטין. כן. וגם זה שמועצת הכפרים אז... אגודות הכפרים. אגודות הכפרים הוקמה בחברון, זה גם קשור באמת לחוזק שם של החמולות. חלק מהסיפור הזה. חברים, היה מאוד מעניין. בסם, אני מבקשת ממך להישאר לדיון הבא שלנו בעניין ירושלים. דוקטור קידר, אם אתה רוצה ממש במילה. כן, אני קורא לכולם להצטרף לקבוצת טלגרם, לא וואטסאפ, אלא טלגרם, ששמה בעברית תוכנית האמירויות הפלסטיניות. תודה רבה, דוקטור מרדכי קידר. תודה רבה גם לך, ברוך ידיד, פרשננו לעיני ערבים. ועכשיו אנחנו לעניינים פוליטיים, לכנסת, הלל ביטון רוזן, שלום. שלום, שלום, שרה. צהריים טובים. אנחנו שומעים כל הזמן על קשיים של הקואליציה והאופוזיציה לתפקד ביחד, ואתה שומע קולות על כך שבעצם נתניהו חותר לבחירות נוספות. בוא תגיד עוד פרטים בעניין הזה. אז כן, צריך לדייק, זה לא נכון להגיד שדווקא נתניהו זה שחותר לבחירות נוספות. אותם גורמים בכירים שאנחנו משוחחים איתם אומרים, ראש הממשלה בסופו של דבר אחראי, ומה שעומד לנגד עיניו כרגע, אפילו מעל ענייני ריבונות, זה בעצם להעביר תקציב, ואפילו תקציב דו-שנתי, זאת כרגע המשימה העיקרית של ראש הממשלה, אך יחד עם זאת מסייגים ואומרים, לאחר מכן, ככל הנראה, לא יהיה מנוס מהליכה לבחירות נוספות. זה איזשהו משהו שאנחנו כרגע שומעים גם משרים וגם מחברי כנסת. אני שואלת את עצמי, למה? לכאורה נתניהו לא רוצה בחירות גם מפני שהוא עסוק בתוך העניינים המשפטיים. כרגע יש לו קואליציה שגם אם לא כל כך נוחה, עדיין היא יכולה לתפקד, וכחול לבן ברור שאין להם שום אינטרס ללכת לבחירות, כי אנחנו רואים סקרים ומצבם לא טוב. אז בדיוק הדברים שאת אומרת, שרה, אני אגע בהם תחילה לענייניו המשפטיים. ראש הממשלה לא מרגיש בלשון המעטה שיש לו איזשהו גיבוי, או אפילו כל תמיכה בסוגיות והעניינים המשפטיים שהוא רוצה לקדם ובעצם לעשות רפורמות ושינויים שרוב הציבור בישראל חושבים שהם נדרשים. הוא לא אהב לראות את הסיור האחרון שהתבצע על ידי גורמים בכחול לבן במשרד המשפטים. וכמו שאת אומרת, ראש הממשלה בסופו של דבר הוא אחד הפוליטיקאים אולי שמכירים בטח את הפוליטיקה הישראלית טוב ביותר, והוא גם רואה את אותם נתונים שאנחנו ממש רואים שהתפרסמו בשעה האחרונה, על פי מכון דיירקט פול סמעניק, 41 מנדטים לליכוד, שהמפלגה הבאה אחריהם זאת הרשימה המשותפת עם 16 מנדטים. חוסן לישראל של גנץ מתרסקת לאזור ה-11 מנדטים. כמובן שאנחנו מסייגים ואומרים שמדובר בסקר, אבל מדובר על כמה וכמה סקרים בכמה מכוני סקרים שמבצעים אותם, שמעידים על מגמה ברורה לאותם מכונים שדי הצליחו במועד ג' לנבא את תוצאות הבחירות. ובסופו של דבר, גם בכחול לבן וגם בליכוד מבינים שאם יש גוש שיתחזק בצורה מובהקת לאחר הבחירות השלישיות, כנראה זה גוש הימין. חשוב גם להגדיל ולהגיד שיש גם שרים וחברי כנסת ששוחחנו איתם ממש בשעות האחרונות שאומרים, מדובר בחבלי לידה בממשלה פריטטית שהיו צפויים מראש. ככל הנראה, הממשלה הזאת לדעתנו כן תרחיק ימים. מדובר על קשיי הסתגלות בין הצדדים, בין ראשי הסיעות המרכזיות. מעניין. בסופו של דבר אנחנו מעריכים שהממשלה כן יכולה להרחיק ימים. אנחנו כמובן נמשיך ונעדכן ונאסוף עוד דיווחים ועדכונים עבורכם, ונהיה איתכם גם על המסך וגם כמובן בדיגיטל של הערוץ, שרה. עד כאן מכנסת ישראל. תודה רבה, הלל. אנחנו עכשיו להפסקה קצרה לפרסומות. מיד אחר כך נמשיך לדון בתוכנית המאה דרך הפריזמה של בירתנו ירושלים. כבר חוזרים. עכשיו והצטרף אלינו עכשיו אריה קינג, סגן ראש עיריית ירושלים. שלום. שלום וברכה. ואנחנו מבקשים לדבר על ירושלים בתוך תוכנית הריבונות, או תוכנית המאה, או תוכנית הסיפוח, כל אחד קורא לזה בדרך אחרת.
ונדמה שבתוכנית הזו, כמה שהיא מוגשת על ידי טראמפ ועל ידי נתניהו, וכמה שהיא נחשבת לימנית, היא הכי מרחיקת לכת מבחינת מה שאנחנו נותנים לפלסטינאים בתוך, כאחיזה בירושלים. בוא תן לנו קודם כל את הנתונים. הנתונים המדהיגים הם שבאמת פעם ראשונה, ראש ממשלה מהימין מדבר על חלוקת ירושלים. בוא נמסור שטחים מירושלים לרשות הפלסטינאית. איזה שטחים? אנחנו מדברים על שכונות שנמצאות היום מעבר לגדר, אבל כשאנחנו אומרים מעבר לגדר, רק לסבר את האוזן למי שאינו ירושלמי, ארם, או דחיית אל-בריד, שזה חלק מארם, הבתים שם הם במרחק של 50 מטר משכונת נווה יעקב. 50 מטר. או אם אנחנו מדברים על שכונת מפי שואפת, מחנה פליטים שואפת, מדברים על 120 מטר מבתי רחוב אליהו מרידור בפסגת זאב. אנחנו מדברים על שכונה כמו פסגת זאב, הגדולה ביותר בירושלים, למעלה מ-50 אלף תושבים, שתהפוך להיות במרחק לא של ירי קסאמים, מנהרות, ירי של אקדח, של אקדח, כמובן שנשק יותר ארוך מאקדח, מהמדינה הפלסטינית לתוך בתי היהודים בפסגת זאב, וככה זה בגבעה הצרפתית, וכן הלאה וכן הלאה. זה ההשלכה המיידית על תושבי ירושלים. רק צריך לומר שזה חלק מתוכנית המאה, שהיום התפרסם שנתניהו בעצם מבקש להכיל בשלבים, ולא על היום הראשון בעצם של החלת הריבונות, כבר להסכים לכל הדברים האלה. אבל עדיין, כמו שאתה אומר, הדברים מדאיגים. בסם, לדעתך, ברגע שמונחת תוכנית כזאת וישראל מסכימה לה, מה המשמעות מבחינת הפלסטינים? ואתה גם תושב, גם יריחו וגם שואפת, נכון? נכון. וגדלתי במחנה שואפת. תראי, אני חושב שברגע שנתניהו יחליט בעצם להעביר מקום כזה כמו מחנה הפליטים לרשות הפלסטינית, אני חושב שנתניהו בעצם מבעיר את השטח וקורא לעוד אינטיפאדה פלסטינית כאן. למה? כי הפלסטינים באזורים האלה שישראל מדברת עליהם, כלל וכלל לא מעוניינים להיות תחת הרשות הפלסטינית, אלא מאוד מעוניינים להמשיך בחיים שלהם, כפי שהם עשו את זה למשך 54 שנים, מ-67 עד היום. אבל הם יעיזו להתקומם נגד אינטרס כחורה של הרשות הפלסטינית? אני חושב שבשכונות ירושלים, ואלה שמחזיקים בתעודת זהות ישראלית, הם יקומו בפומבי. ויוקרו למדינת ישראל שאנו לא מעוניינים לחיות תחת הרשות הפלסטינית. אבל תושבי מזרח ירושלים לא מחזיקים, אם אני לא טועה, בתעודת זהות ישראלית. הם מחזיקים בתעודת זהות ישראלית, כי הם נחשבים לתושבי מדינת ישראל, אבל לא מחזיקים בדרכון ישראלי, כי הם לא אזרחי מדינת ישראל. אוקיי, אז... אז האנשים האלה בעצם רוצים לשמור על הסטטוס קוו שלהם, ולהמשיך להנות, בוא נגיד, מהפריבילגיות של מדינת ישראל, שמעניקה להם, כמו ביטוח לאומי וביטוח רפואי וכל מיני דברים. יכול להיות שברגע שזה ייראה רציני להם ולנו, אנחנו נראה הגירה של תושבים לתוך השכונות שלא יהיו בצד הפלסטיני? ודאי וודאי, זה בדיוק מה שהיא מדינת ישראל עשתה, כאשר הקימה את הגדר, 60% מתושבי שכונת ארם היו ירושלמים, ברגע שישראל בנתה את הגדר, אז ה-60% האלה עברו בעצם לתוך מזרח ירושלים, וזה עשה עלייה מאוד גדולה בשכירות הבתים. בתים היום של שני חדרים, כמעט ב-3,000 שקל, באיזשהו כפר נידח במזרח ירושלים. מדהים. אז אני חושב שישראל בעצם בדברים האלה, היא מעלה את אחוז התושבים הערביים בתוך מזרח ירושלים. מה לדעתך בכל זאת צריך להיות מעמדה של ירושלים אל מול החברה הפלסטינית, אל מול הערבים? אני חושב שירושלים היא מיוחדת. אני חושב ששני הצדדים, גם יהודים וגם ערבים, מאוד מעוניינים להמשיך שירושלים תישאר מיוחדת, וכל אחד בעצם דואג היום, לפי דעתי, לרמת החיים שלו הרבה יותר מאשר כל דבר אחר. אריה, מה לדעתך עצם העובדה שאנחנו נכיר בזכותה של הרשות הפלסטינית לחלק מירושלים, לא משנה כרגע איזה חלק, מה הם ההשלכות הפוליטיות קדימה? קודם כל, זאת שאלה שצריכה להחזיר את כולנו 25 שנים אחורה. בחירות ביבי מול פרס.
ביבי זכה בבחירות הראשונות שלו בחייו. בזכות סטיקר אחד. סטיקר אחד. פרס יחלק את ירושלים. עכשיו בוא נדבר על עובדות. פרס לא רק שלא נגע בירושלים, הוא נתן לבנות בירושלים, איפה שאני גר, במעלה הזיתים, פרס אישר את זה. לא מנע בנייה, ולא אפילו לא ניהל מסע ומתן על ירושלים. יש ראש ממשלה אחד, וזה בנימין נתניהו, שבמשך למעלה מעשור הוא פועל לחלוקתה בפועל של ירושלים. כלומר, שבסם, זאת לא הפעם הראשונה? לא, זו פעם ראשונה שהוא ממסמך את זה. מה שהוא יצר במשך 10 שנים, זאת סיטואציה, זאת מציאות, שאתה מגיע מירושלים לשכונת כפר עקבו קלנדיה, אתה עובר דרך מחסום, אבל אם אתה מגיע מרמלה, מרמלה, מצפון, אתה מגיע לתוך שכונת ירושלמית, כמו כפר עקב או קלנדיה, אין מחסום. כלומר, יש רצף היום שביבי אחראי לו בין שכונות ירושלמיות לאזורים בשטחי הרשות הפלסטינאית, אלו אזורי B ו-A. בעוד שאותם אזורים שהם ירושלמים נותקו על ידי ביבי. הוא אוסר, אני סגן ראש עיר, אם אני עכשיו מבקש מהפיקוח העירוני להיכנס לשכונות ירושלמיות, כמו קלנדיה, סמיר עמיס, רס חמיס וכן הלאה, ביבי נתניהו אוסר את זה. ביבי יצר עובדה, מציאות, שעכשיו מאוד קל רק למסמך אותה בהסכם. והוא יגיד לך, מה אני צריך את כל השכונות האלה? למה הם יהיו חלק מירושלים? נכון, אז קודם כל אני אענה, ולפני שאני רוצה להתייחס למה שבסם אמר, זה דבר מאוד חשוב, שהציבור יבין. מאז שישראל שמה את הגדר, מדובר על 80,000 בערך, ערבים עם תעודת זהות כחולה, שגרו באבו דיס, וגרו בבית לחם, וביריחו, ובעזריה, ובארם, שנכנסו לתוך ירושלים. המצב הדמוגרפי הוחמר ב-8% ב-10 שנים, בגלל הגדר. עכשיו, עצם מה שאנחנו מדברים כאן כעת, וערבי ישראלי שגר בכפר עקב, קלנדיה, סמיר עמיס, רס חמיס, ענתה, וכן הלאה, כל אותן שכונות, עצם זה שהוא שומע שאנחנו מדברים על זה, הוא כבר מכין את עצמו ואת המשפחה שלו, להגר משכונה ירושלמית שמעבר לגדר, לתוך שכונות ירושלים שישארו בתוך ירושלים העתידית של ביבי. אבל המסוכנות היא לא נגמרת בזה רק. עצם זה שבנימין נתניהו יחלק, חס וחלילה, את ירושלים, זאת פריצה בקונצנזוס שהיה מימין ושמאל במשך 53 שנים. אף אחד לא יזה לגוע בגבולות ירושלים. ברגע שבא הימין, סאוקולד, כי ביבי הוא לא ימני מצידי. ביבי הוא הפוליטיקאי שמסר יותר מכל פוליטיקאי אחר שטחים בארץ ישראל. היה שותף לזה. ברגע שאתה פורץ את הגבול, יש קונצנזוס, ברור שלא נוגעים בירושלים, אתה כימני עושה את זה, אף אחד לא יכול להיות ערב לכך שבעוד 4-3 שנים, 2 שנים, whatever, שיבוא נציג של השמאל, הוא יגיד, וואלה, ביבי נתניהו, הליכוד חילק את ירושלים, אז כבר לא יכולים לדברים על מה שכבר ביבי נתן, בוא עכשיו נדבר על איסאוויה, וג'אבל מוקאבר, וצור באחר, נמשיך לחלק. הדברים האלה, אני מניחה, עולים גם מראש העירייה אל מול נתניהו. אתה שומע איזה שהם התייחסויות? אני יכול להגיד לך שראש העיר חושב בדיוק כמוני. זה מה שאני יכול לומר לך. הוא לא רוצה לוותר, הוא לא רוצה לוותר על מטר אחד מירושלים ועל תושב אחד מירושלים. ההפך, ראש העיר הנוכחי יאמר לזכותו, פועל להשוואת התנאים של מזרח למערב. תודה רבה לשניכם על הדיון המעניין הזה. באסם עיד, פרשן פוליטי, תודה רבה. תודה רבה גם לך, אריה קינג, סגן ראש עיריית ירושלים. תודה על הדברים. אנחנו לעניין הבא, ממש בקפיצה חדה. היום אושרה בקריאה טרומית הצעת חוק חדשה, לפי המועד התיישנות של תביעת ביטוח, יוארך מ3 שנים ל7 שנים. חבר הכנסת אופיר כץ, מרכז הקואליציה בוועדת הכספים, שהגיש את הצעת החוק הזה איתנו, שלום. היי, שרה, ערב טוב. אם תרצה בסוף להתייחס למה ששמעת קצת באולפן, אז נעשה את זה, אבל קודם ניתן מקום להצעת החוק שלך. מה בעצם, למה זה נולד? איפה הבעיה? הבעיה היא שמה שאמרת, הביטוח שההתיישנות שלו היא 7 שנים, זה בהרבה סוגים שונים של ביטוח, אבל דווקא במקרה של נכות או מחלה קשה, דווקא בעניין הזה ההתיישנות היא רק ל3 שנים. והמצב הזה יוצר עוול נוראי לאותם אנשים שמשלמים כל חייהם ביטוח, ואז מגיע הרגע הקשה ביניהם, הרגע הקשה בחייהם שבו חלילה הם חולים במחלה קשה.
וכשזה קורה, את יודעת, אותו בן אדם, עד שהוא מעכל את מה שקורה לו ומנסה לראות איך הוא מרפא את עצמו, עובר זמן, עובר די הרבה זמן, וכשהבן אדם מתפנה ומתחיל את התהליך מול חברת הביטוח, אז יוצא מצב שהרבה פעמים הזמן עובר, אז הספירה מתחילה מיום המחלה. ואז עד שהוא מתחיל מול חברת הביטוח, עובר הזמן. עכשיו, גם אם הוא בתהליך מול הביטוח, זה לא משנה, הספירה לא נעצרת, היא ממשיכה. זאת אומרת, אם הוא לא סיים את התהליך ועברו 3 שנים, זהו, הוא כבר לא זכאי. אז אני מניחה של תרם הצעת החוק והניסוח של החוק, בדקתם כמה אנשים הפסידו כסף בגלל שבעצם הייתה התיישנות של 3 שנים. אני מקבל המון פניות, גם בנושא הזה, גם בנושא של נכות. תראי, בן אדם שנכה, אז שולחים אותו לביטוח לאומי, לך שיגדירו כמה אחוזי נכות אתה סובל. עכשיו, אנחנו יודעים שלצערנו זה לא דברים שלוקחים, שעוברים מהר, לוקח זמן, אז גם בן אדם שסובל מנכות, גם הוא מפספס את הזכאות שכל כך מגיעה לו בגלל שהוא משלם על זה כל החיים, וברגע הקשה, אז הוא לא מקבל את מה שהוא אמור לקבל, וגם בית משפט, הוא קובע לפי החוק, והוא כן. דחה את כל העתירות שהוגשו בעניין הזה. הצלחת לגבש חברי כנסת שימשיכו איתך עד שיעבור החוק? החוק עבר באפס מתנגדים. כל סיעות הבית שהיו בהצבעה הצביעו בעד. כן, בקריאה טרומית. לא היו נמנעים, לא היו מתנגדים. כן, בקריאה טרומית כמובן. הם גם אמרו לי לפני ואחרי שזה חוק מצוין. ניסו בעבר להעביר אותו, אם אני לא טועה, פעמיים, ולא הצליחו. אני נחוש לעשות את הצדק הזה, לתקן את העוול, וכן להעביר אותו, על מנת שאותם אנשים יהיה להם 7 שנים, ודבר נוסף שהוספתי בחוק, זה שחברות, אנשים לא מודעים לפרקי הזמן, שחברות הביטוח יודיעו פעמיים, בשתי פעימות, פעם אחת שנה לפני שמסתיים תקופת הביטוח, ופעם אחת 3 חודשים לפני, שהבן אדם החליט, אם הציעו לו משהו, אם יקבל את זה או לא, העיקר שלא יפספס ולא יקבל שום דבר. יפה. בוא נדבר על העניינים המדיניים, פוליטיים, אני לא יודעת אם שמעת את שולי הדיון שהיה כאן, אבל יש לי תחושה גם כשאני מדברת עם חברי כנסת מהליכוד, שהם לא נמצאים בנוחות עם מה שמוביל נתניהו ועם תוכנית המאה, מרגישים לא טוב, מתנגדים להקמת מדינה פלסטינית, כשאנחנו יודעים שהדברים בתוך תוכנית המאה כרוכים אחד בשני. איך אתה בתוך הסיפור הזה? גם וגם. אני גם מרגיש מאוד מאוד נוח עם התוכנית שראש הממשלה מוביל. אני סומך עליו, אני חושב שהתוכנית הולכת למקום נכון, למקום טוב, ויחד עם זאת אני גם מתנגד למדינה, זה לא פוסל. הרי אני לא שמעתי את ראש הממשלה אומר שהוא הולך להקים מדינה פלסטינית, זה הרבה פרשנויות והרבה אנשים שחוששים שזה יגיע לשם. לא, יש משהו שהוא לא נתון לפרשנות. תוכנית המאה מציעה 2 דברים, היא מציעה ריבונות והיא מציעה הקמת מדינה פלסטינית. כשמישהו אומר שהוא בעד תוכנית המאה, הוא גם מסכים להקמת מדינה פלסטינית בתנאים מסוימים. אני לא מסכים איתך, כי החלת הריבונות היא לא צמודה להקמת מדינה פלסטינית. זאת אומרת שאנחנו יכולים להקים ריבונות, ואחרי זה יהיה מסע ומתן, בסדר. מי אמר שהמסע ומתן הזה יביא למקום הזה? אם יש לנו את החלת הריבונות, אנחנו פה, פתאום נהיינו מפונקים. זה משהו שאם היינו מדברים עליו לפני 5 או 6 שנים, היינו אומרים זה חלום שלא יגיע. עכשיו כשמגיע כזה דבר, אז אנחנו מתפנקים ומסתכלים על כל מיני דברים מסוימים. יש לנו פה הזדמנות היסטורית. יכול להיות שאם אנחנו נמשיך להתברבר עם עצמנו, עוד 50 שנה גם את זה לא יהיה לנו. אפשר פשוט להחליט שמכילים ריבונות ולא מסכימים על ההתחלה, לא מוכנים להקמת מדינה פלסטינית. זה יכול לקרות? אבל אף אחד לא דורש את זה מאיתנו, אם תקום מדינה או לא תקום מדינה. יש לנו עכשיו החלת ריבונות. למה צריך עכשיו לסבך את העניין עוד יותר, שעוד 50 שנה יכול להיות שגם את זה לא יהיה לנו? אוקיי, חבר הכנסת אופיר כץ, נסתפק בדברים האלה. תודה רבה לך. תודה לך, ערב טוב. אנחנו להפסקה קצרה, מיד חוזרים. ודאי שמעתם על מחאת האומנים שעושים הרבה מאוד רעש בתקופה האחרונה, מבקשים שיזרימו כסף לעולם התרבות. יש עוד סקטור שנלחם עבור כולנו בעצם להציל את מערך השירותים החברתיים, איגוד העובדים הסוציאליים. משום מה קצת פחות שמעתם על זה, אנחנו רוצים לתת מקום למאבק הזה. שלום למיכל גומל בלנק, יושבת ראש מחוז ירושלים באיגוד העובדים הסוציאליים. שלום. בעצם אתם אומרים שירותי הרווחה הם לקראת קריסה, למה?
המצב קשה, ואנחנו זועקות את המצב הקשה הזה כבר למעלה משנה וחצי. אנחנו בעצם מדברות על מצב שעובדת סוציאלית צריכה לטפל ב-300 משפחות, שזה 1,000-1,500, לפעמים גם יותר נפשות, שצריך להיות איתם בקשר בטיפול אינטנסיבי. בואי רגע ניתקע על הנתון הזה. זה ממש מה, יש לה 300 קלסרים, היא ממש יודעת מכל האנשים, או שבאופן טבעי אומרים לה, אלה השמות, ובסופו של דבר היא מגיעה רק לבודדים. ניתן להבין שהטיפול האינטנסיבי שהרבה מהאנשים שאנחנו עובדות איתם צריכים, לא מצליח להינתן להן. לא בגלל שהעובדות לא יודעות לתת את השירות המקצועי. ולא בגלל שהם לא צריכים. ולא בגלל שהם לא צריכים, אלא העומס הבלתי נסבל. בשילוב עם שכר שלא מתגמל והעומס, עובדות סוציאליות לא מגיעות למקצוע, לא מגיעות ללבת המקצוע, והיום חסרות לנו כמעט 1,000 משרות בכל רחבי הארץ, שמהוות בערך 10% מכל המשרות של שירותי הליבה של עבודה סוציאלית. רגע, חסרים תקנים, או שיש תקנים והם לא ממולאים? יש תקנים והם לא מאוישים. עובדות צעירות, עובדות סוציאליות צעירות, אלפים מהן מסיימות כל שנה לימודי עבודה סוציאלית ולא מגיעות למקצוע. למה? יש פה שבר אמיתי שאנחנו זועקות עליו כבר שנתיים. יש פה שבר אמיתי שאומר, עובדות לא מגיעות, כי השכר מבזה, כי העומס, כי אנחנו חוות אלימות. בעקבות כל המשבר, מקבלי השירותים באים אלינו בטענות, כשהמערכת קובלת את ידינו מלתת להם שירות מיטבי. יוצא עלינו הזעם, וככה אי אפשר לעבוד. עובדים סייצים, דוגמה, לא רוצים. תני דוגמה בעצם למשברים שבהם נכנסת עובדת סוציאלית של שירותי הרווחה. אני מניחה שמדובר למשל במשפחה שיש בה חלילה אלימות, נכון? אני רוצה לספר לך דוגמה מאתמול. Okay. אתמול פגשתי עובדת סוציאלית בשירות של מרכז למניעת אלימות במשפחה. היא אומרת לי, מיכל, את לא מבינה, מאז משבר הקורונה, עלייה של 500% בפניות, פי 5 פניות, ואין לי אפילו לא חצי תקן נוסף. איך אני מטפלת בכל האנשים שמדפקים על דלתנו? הזעקה פה היא אמיתית, השירותים הם בקריסה. אם אנחנו לא נעשה משהו עכשיו, אם הממשלה לא תתערב עכשיו, יהיה פה אסון חברתי. האסון הוא כבר כאן. תני דוגמה לעובדת סוציאלית שעובדת משרה מלאה, ואני מניחה שהיא גם לוקחת הרבה פעמים את העבודה הביתה אם צריך, וגם זמינה בשעות לא שעות. מה השכר הממוצע של עובדת סוציאלית שעובדת בשירותי הרווחה? סליחה. עובדת סוציאלית יכולה להיות עם תואר שני, רובנו עם תארים מתקדמים, ולהרוויח 6,200 למשרה מלאה. רוב העובדות שלנו לא במשרות מלאות, כי גם זו בעיה. תת התקינה היא כזאת שאנחנו עובדות בשליש משרה, ברבע משרה, בחצי משרה, בשלושת רבעי משרה, ותלוש השכר יכול להסתכם ב-5,200 שקל נטו, כי אין עוד משרות לתת באותו מקום. ואז עובדת לפעמים צריכה לפצל, לפעמים אי אפשר לפצל. המצב עגום בכל כך הרבה רמות, והמשבר הזה חייב להיפסק עכשיו. הממשלה צריכה להתערב עכשיו מיידית, לעצור את המשבר הזה. את יודעת, יש כמה סקטורים של עובדים שהם כל כך מסורים, שהם חוששים לעזוב את העבודה כדי ללכת להפגין. ובסופו של דבר, מי שלא עובד עכשיו שומעים את קולו יותר, ומי שממשיך לעבוד ולשאת בנטל לא שומעים את קולו. אני לא ראיתי הרבה אייטמים שעסקו בתקשורת במחאה החשובה הזו שלכם. אתם מתקשות באמת להגיע לאיזושהי מחאה שתתרומם? אנחנו לפני שנה וחצי התחלנו את המחאה הזאת. חיכינו שתקום ממשלה, קמה ממשלה, וביום ראשון הקרוב אנחנו יוצאות לזעוק את הזעקה הזאת שאי אפשר יותר. אנחנו רוצות למנוע את השביתה ואת ההפסקה של מתן השירותים, ואנחנו נצעד מתל אביב לירושלים כדי לזעוק את הזעקה הזאת ולהגיד, ההתערבות צריכה להיות עכשיו ובמיידי. צריכה להיות התערבות שמזריקה משאבים למערכת הזאת, מתגמלת את העובדים כדי שנוכל לתת את השירות שאנחנו יודעות ויודעים לתת אותו. וזה הדבר שצריך, זה הדבר שאנחנו זועקות אותו ונזעק אותו עד שיהיה פתרון למשבר הזה. את יודעת, לפני קצת יותר מעשור, המורים הובילו מחאה שהצליחה לגייס גם אנשים שהם לא עובדי הוראה. אני זוכרת אז הפגנה גדולה בחיכר רבין בתל אביב, כאשר הגיעו ההורים שאמרו, כן, למורים צריכים לשלם יותר. אני תוהה כמה עכשיו החברה תתגייס, כשבעצם מי שנזקק לשירותים של הרווחה הם אנשים ש...
יהיה להם יותר קשה בעצמם להפגין בחוץ. אני רוצה להגיד שהתפיסה הזאת של שירותי הרווחה, של אנשים שקשה להם להפגין, אנחנו צריכים להבין שהיום המשבר הנוכחי בעקבות הקורונה גרם לכל כך הרבה יותר אנשים שעד עכשיו לא נזקקו לשירותי הרווחה או לייעוץ, אם זה בגלל הסגר והלחצים שהוא יוצר, אם זה בגלל פיטורים והאבטלה שנוצרה, וזו אחת הסיבות שאנחנו פה כדי לזעוק ולהגיד לא עוד, כי משבר הקורונה, עם כמה שהמצב היה גרוע לפני זה, ועובדת סוציאלית כבר טיפלה ב-300 משפחות, עכשיו המשבר הוכפל, כמו שאמרתי, לפחות פי 5 אם לא יותר. יש לנו הרבה יותר פניות, לא רק בנושא של מניעת אלימות במשפחה. אנשים שמאיימים בהתאבדות בעקבות אובדן העבודה, אוקיי? אנשים שאיבדו את הפרנסה שלהם. אנחנו מדברים על מקרים מאוד מאוד קשים, שבאים לפתחנו ואין לנו את הכלים לעזור להם. איתכם במאבקכם הצודק, אין מה לומר, מיכל גומל בלנק, איגוד העובדים הסוציאליים, אני מודה לך שהגעת לכאן, ואנחנו נמשיך לעקוב ונראה איך בממשלה מתייחסים למאבק החשוב הזה. תודה רבה. תודה רבה. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. המשרד להגנת הסביבה נמצא בתהליך של אכיפה מול חברת נובל אנרג'י שמפעילה את אסדת לוויתן בשל הפרות שהתגלו שם. איתנו בעניין הזה יוני ספיר, יושב ראש עמותת שומרי הבית, שלום. יוני, שומע אותנו? שלום גם לך, דילי קטן, את שורת את המיוט. שומע אתם, שלום. יפה, אנחנו רואים אותך ושומעים. מה החשש בעצם שלכם? תראי, המשרד להגנת הסביבה בעצם יש שלושה מהלכים. הוא פעם אחת הטיל כנס, עיצום כספי על נובל אנרג'י בשל חריגה ביתר ההזרמה. לפי הבנתנו זה כתוצאה מסרטון ששלחנו להם, ובואו נראה, הטלה אסורה לים מהקומה העליונה שבאסדה. הפעם השנייה זה בשל שתי חריגות מיתר הפליטה. הייתה חריגה שעליה דיבר המשרד, לא הותקנה מערכת לניטור רציף בארובות עד לתאריך שהוגדר. ויש נושא שלישי שהוא כעת בחקירה על ידי המשרד, וזה נושא שככל הנראה קשור להיקף הדלקות הלפיד הבלתי סביר. היו כ-35 ואולי יותר הדלקות לפיד מתחילת פעולתה המסחרית של האסדה, בלתי סביר בכל קנה מידה, ישראלי או בינלאומי. בעניין הזה המשרד עדיין מבצע חקירה, כל הדלקת לפיד, איגוד למה שאומרת נובל אנרג'י בקמפיין הנוכחי שלה, היא מרעה את מצב הסביבה ומצב בריאות התושבים. אבל מה שאומרים גם במשרד, הדלקת... שנייה, יוני, מה שאומרים גם במשרד האנרגיה וגם במשרד לאיכות הסביבה, שבעצם אכן יש תקלות, אבל הן לא מביאות לכך שיהיה זיהום אוויר בחוף. כלומר, למשל, כאשר יש הדלקת לפיד, שזה בעצם שריפה של חומרים מזהמים, זה קורה כאשר הרוח לוקחת את זה מערבה ולא מזרחה לחוף. טוב, כמובן שאי אפשר לתזמן את תזמון התקלות לפי כיוון הרוח. במקרה היה מזל לנובל אנרג'י ולמשרד להגנת הסביבה בתקופת הנישובים, שבהם בשני הנישובים הגדולים, שאם אתם זוכרים בדצמבר ובינואר, הרוח באמת הייתה דרומית ונשאה את הזיהום אל הים ולא ליבשה ולא לחיישני הניטור. אבל כשיש תקלה, היא קורית בלי התראה מוקדמת, ולכן אי אפשר לסמוך על המזל. מה שאנחנו רואים בזמן הדלקות לפיד, יש קפיצות בשיעורי הבנזן, שזה חומר מסרטן ודאי בכל רמה, גם מתחת לערכים שהגדירו למשרד להגנת הסביבה, מה שנקרא תקן או ערכי הסביבה. העניין הזה מוסכם על ידי כל גורם בינלאומי, ארגון הבריאות העולמי, אפילו איגוד הנפט האמריקאי וגם המשרד להגנת הסביבה הישראלי, מסכימים שהבנזן מסרטן בכל רמה ואין לו סף פתוח. כן, מה שאומר מנכ"ל משרד האנרגיה בדיון בעניין הזה בכנסת, שבעצם ההפרות האלה הם כיוון שהסטנדרטים מאוד מאוד גבוהים יחסית למקומות אחרים, ולכן כל דבר שיורד מהסטנדרטים האלה נחשב להפרה. אני רוצה רק גם לתת את תגובת המשרד לאיכות הסביבה. אני עוד לא סיימתי, ברשותך עוד משפט. ממש משפט, כי אנחנו מסיימים. יש חריגות מהתקן שהגדיר המשרד להגנת הסביבה בחומר רעיל שנקרא אוזון, שמיוצר על ידי מתקנים פרוחים דוגמת האסדה. אוקיי. והזיהומים שלו הם במורד הרוח מהמתקן. זה חריגות מעבר למה שמתיר המשרד, כן. זה לא היה בשנים הקודמות, זה קורה רק מול אסדת לוויתן וקצת מול אסדת תמר,
וזה בהחלט מרע את מצבם הבריאותי של התושבים, יש על זה הרבה מאוד תלונות. יוני ספיר, יושב ראש עמותת שומרי הבית, אנחנו גם פשוט מתקשים לראות ולשמוע אותך, אבל ניתן את תגובת המשרד לאיכות הסביבה. מאז תחילת ההפעלה המסחרית של אסדת לוויתן, התרחשו תקלות שלוו בהפעלת לפיד דחופה, הם בודקים אם נשקפת, וכל אירוע מסוג זה, בודקים אם נשקפת לציבור סכנה, ובאף מקרה לא נרשמו ריכוזים חריגים בתחנות הניטור באזור החוף. נמשיך ונעקוב. זהו, אנחנו סיימנו את השעה הזו, נהיה איתכם גם מחר בשעה 6, יהיה לכם ערב מצוין, להתראות.